בבקשה. אתם לא מרגישים שקר כאן, אה? קמים? לא סיפר את זה שאפשר לקמם, לא סיפר. לא, לא, בוא, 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 זה... אולי? בוא תשב, תשב. כן, אפשר לי, בוא נצא דם. אני גם רסגור, יש כאן נסתם כיבוח כזה, אוויר כזה. צעירים, אני עוד לא אתחיל לפור. אני נהנה קצת. לא, לא עובד, זה. לא, עובד. אתה? מצוין. על עוצמה החזקה לעשות, גם את זה לחבר קצת? זה נעשה לעצמה יותר כל השאר, כי זה פחות נעים של זה. הפנים פשוט פחות נעים. אז זה עולה את עושים בשטח. הציבור לא צריך. לא, לא קר. לא, מין. שם מה מהפסק? הפסק על דרס קאוט, אה? שלום רבי, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. רבי, מה קרה? לא, אנחנו מתחילים בסדר. לא רציתי להפריע. בכלל, אף אחד לא קרה לו רק כאן. מי זה התפללו היה כאן. היום 14 15 שזה קלדו, אה? זה משולם. לפי סס קלדו. נהי. זה לא יצא משתלם. מה, זה מדי חם? בסדר. איפה אנחנו? יש לי לילדים סתי רדיאטור כבר. והנה יש אויד. והנה יש אויד. תניה, כתב קוף ממזיין. והנה יש אויד בחינה סעורה לתלמידו. קודם מדבר שיש האורך, ש... תודה לאורך הקודמת. ממה אסף, ותורתו ועבודתו. כן, תראה בבידי שלא עולה. שרבד כל ימי חייו. יש אית פנס אורו לתלמיד, או... כשאינו מסלבשת בתיך מריחום,
ממש כראשינו, רק מאירו עליהם מלמיילו. ואי, מעלי הזבוכה בנשמוסו למקוי חויצפוי, דיינו לך הקלת הפורים קדישים. הקלת הפורים קדישים, זה הביטוי הזה, זה אומרים בליל שבס, מה זה בספירס? זה המלכות. זה המלכות. ליל שבס הרי זה כנגד ספירס המלכוס. אז אבי הזרוכה בנשמו סוי, החקל את הפוך מקדישים, על ידי זה נעשה שום מייחוד. איפה תדמו? כן, זה שעולה, הנשום עולה למיילו, אז נהיה ייחוד בין הנשום למוקר. זה רק מה שאני. מה? זה רק מה שאני. יופי, יופי, זה טוב. תגיד מה, לי אז רוחה ומשמוע סוי. טוב נשמוס אל מקור חויץ, ועידן לך הקלת פורם קדישים, ועל ידי זה נעשה שום ייחוד, על ידי הלא עצמאי נוקבין, כל מייסו ותירוסוי, ועבידוסו ישור את קודם יחדיו. כשהוא עולה, כשהנשום שלו עלה למעלה, אז הוא מביא איתו, מה שכתוב אשר מי שקורא לכם את תלמודי ביודו, כשהוא עולה למעלה, הוא זוכב איתו את כל מייסו ותירוסו ועבידוסו. ברגע שהמייסה והבדוסו עולה שם, אז נהיה שם הייחוד. הייחוד, תמיד ייחוד הכוונה הוא ייחוד בין המקבל למשפיע. הרי הנשומה היא... מה המקבל למשפיע? רק שנייה, אתם נשמוע. הנשומה היא באה מלמעלה. אבל הנשומה... היא באה מלמעלה, כן. תירוסו ועבדוסו ישרובת בו כל ימי חיו, זה מה שהוא עשה. אז כשהנשום עולה למעלה, אז היא סוחבת, מה שכתוב אשר מי שבוא לקם את תלמודי ביודו. כשהנשום עולה למעלה, אז היא סוחבת איתה את כל מה שהיא למדה, אז היא סוחבת איתה את כל המייסו ותירוסו ועבדוסו ישרובת כל ימי חיו, היא סוחבת איתה. ואז נהיה ייחוד בין כל מה שהתחת נעשה לבין האליון. ובמילא אז נהיה ייחוד בין המקבל למשפיע, ובמילא הכלל הוא ככה שכשהרגע שיש ייחוד בין המקבל למשפיע, אז באים אורות חדשים, כמו כשיש ייחוד בין גשמיז, בין איש לאישו, אז יש ילדים, אז ככה גם כאן, בזה שנהיה ייחוד בין המקבל למשפיע, אז נהיה ייחוד, נהיה תוספת תורס על יוינים. זה לא מוסתר. מה? זה לא נמצא. לא נמצא. לא נמצא. כן. רק מה? באורס אין, אורס אין מת. באורס אורס אליונים אלו, מאיר על ידי כל תלמידיו שנעשו אוהב להשם על ידי רוסה ועבידוסרים. ואז באורס זו שעליהם מלמיילו, מכנסת בליבו מאורי שוב ומייסים טועים. זה מה שנקרא מקיף. זה שנכנס לאדם מאיר ותשור ולא יודע למה ומה, זה לא עם מזבונן, פתאום זה בא. עוד דרך כמו שכתוב שיש בסקר שמכריז. זה הכל דברים עליונים, אבל זה מעורר את האדם. הייחוד קורה רק אחרי מיסה?
היהודים בעצם כל הזמן אנחנו עסוקים בעניין הזה. אבל בהסגלות אצל כל הסדר הוא כתוב אשרי מי שבא לכמה תלמודי עדויות. יש זמן שצריכים להביא כל מה שעושים כאן, להביא את זה לנמל. זה מה שכתוב, אשרי מי שבא לכמה תלמודי עדויות. זה לא, לא, זה לא כנראה על הכל. כשהנשמה עולה למעלה והיא מביאה איתה את כל מה שהיא עשתה, אז נהיה שם, כמו שאומר כאן, נהיה ייחוד, נהיה המשוחס, המשוחס כמו אחרי ייחוד. דווקא. תלמוד, תראה, כי מה עושים, בדרך כלל כל יהודי יש לו, זה לא מיוחד, אבל תלמוד זה רק תלמיד חוכם, ולכן מדגישים את הייחודיות שבזה. כתוב מבואה שזה כל העניין שכל המעשים שעושים יחד עם אדם מעלה, כתוב כמה מקומות. אז יש שם מהחיצל שלה, כמו שזה לא מרחף, כאילו נכנס בגוף. הוא אומר שיש עוד פרינס האור. זהו, מה היה? יש עוד פרינס האור. וזה שהיה מלכת. זה לא בגלל ה... זה לא בגלל ה... זה בגלל ש... קודם זה היה בעצם הדבר שנפטר. כאן הוא מדבר על העניין של דירו מצווס. קודם מדבר על העסקה של זה בלבד. אני אומר שיש עוד דבר על ידי דירו מצווס. תולמייסו ותרוסף ובידוסוי. אורס אוירס אלוינים אלו מאיר על כל תלמידו שנעשו אוהב דאהבה על דיתרוסה ואבידוסה, זאת אומרת, זה משפיע אוטומטי על כל התלמידים. אורס הוא שעליהם אלו מיילו, הכנסס בליבום, יראו ריצ'ו ואומי סמכרים. יש פעמים אדם נפל בלבו יראו ריצ'ו, יש לו גייבה מזה. יכול להיות שזה בכלל לא שלו. לא שלו, זה לא משלו. מה זה, מה אתה, זה קיימי, אי אפשר לדעת, אבל זה יכול להיות. כפענו, יש מושג. יש מושג כזה, שזה... זה זהור ותשובה. אז זה בטוח שאדם מרגיש, כתוב מפורש, שאדם מרגיש לפעמים ביור תשובה. מה שכתוב, ידוע בשם הבעל שם טוב, שזה בא מהבסקל, יש כל מיני בסקלס, פרי לבריאוס מריקוני של טרו, או עוד כל מיני, מה צריכים את הבסקל? הבסקל הזה זה בשביל לעורר בתשובה, ובאמת הם מקבלים את היור תשובה. כתוב שהצדיק נוית אל חלקוי וחלק הראש בגן עדן. אז שואלים למה, מה פתאום הוא מקבל את החלק של הראש בגן עדן? הראש עשה מצווה, מה פתאום? אז הביס הלוי מסביר, פשע סנח נראה לי, שבגלל שזה הגיע מהאירורים, האירורים של התשובה של הראש שהגיע מהצדיק. מה שם? איזה? ביס הלוי? תחזור על זה עוד פעם, רוצים לשמוע את זה עוד פעם. שכתוב שהצדיק לוקח את החלקוי וחלק של הראש בגן עדן. וכתוב גם הפוך, שהראש מקבל את החלק שלו ואת החלק של הצדיק בגיינן. אז הוא מסביר שמה שהצדיק עשה וירא זה בגלל האירורים הגיעו לו בגלל הראש. ומה שהראש עשה תשובה זה כי האירורים הגיעו לו בגלל הצדיק. בסלי ויזורט. כן? עוד פעם, עוד מישהו רוצה לשמוע. אומר, כתוב, איך בדיוק הלושה שלה, מה עם החזל? תחזור עוד פעם על הלושה. משהו כזה, שהצדיק נוטל חלקוי וחלק הראשה בגן עדן. כן. הצדיק נוטל חלקו וחלק הראשה שבגן עדן. בגן עדן. הראשה, גם, יש לו פעמיים חיינים בגן עדן. מה שהוא עשה, וגם מה שהיה מגיע לראש. והראש...
מגיע לגיהנם גם על החלק הרע של הצדיק. אז מה זה? היה לו גם קצת, אם צדיק לא רוצה שיהיה שתהיה ולא יהיה טוב. אבל מה פתאום, מה הוא מחוט לזה לקבל שכר בשביל זה, ומה הוא מחוט לקבל איסור בשביל זה? אז מה שבעצם, אז זה שהוא עשה טוב, זה היה בגלל זה שיהודי עשה טוב, זה בגלל שעל ידי הצדיק זה סייע בידו שיהיה לו יהודים טובים ויעשה טוב. וההיפך, וההיפך שהראש שהוא עשה הצדיק שהוא עשה דברים רעים, זה בגלל הערעור הראש שהכר. אז לכן, אם מגיע לאויד המאמס, אז כל אחד מקבל לפי ההשקעה. ההשקעה של הצדיק, הוא זוכה בזה גם את ה... אז אתה אומר, פסליבו. פסליבו, תחזור עוד פעם, עוד מישהו הגיע, שתשמע. פעם המקור, תשמע, תחזור עוד פעם. צדיק קנוי תל חלקוי וחלק ראשה בגיינה, בגני עדן. וגם הפוך, הראשה מקבל את החלק של הצדיק בגיינם. תראה את זה. הצדיק מקבל חלקו וחלק הראשה בגני. והראשה מקבל חלקו וחלק הצדיק שבגיינם. וכמו זה משותפות. שמעת כזה מהמחזות? תוכל להשיג את המים החזר, את המקור של זה. אז הוא אומר בגלל שכל אחד גרם, הצדיק גרם שמישהו אחר גם יעשה טוב, ולכן, לכן, והפוך, זה שהראש היה, ראש, חלק מזה, זה שהוא עשה גם דברים רעים, אז במילי הוא גרם גם על הצדיק שיעשה דברים רעים. בעצם זה בא מהחלק הראשי. זה גמורה בחגיג, דף תצוו. האורס הוא שעליהם. האור הסעורי של יונם אילו מאיר על כל תלמידו, שנעשו איבלי השם על דתו עושה ועבידו עושה. כל התלמידים אם הוא איבלי השם על ידי זה שהרב עולה למיילו, והאור הזו שעליהם למיילו מכנס את בליבו פירורי תשובי ומייסים טועיבים, וכל המייסים טועיבים אנו ילודים האור הזו שמאירו, מאירו שעזורים בסוד הניסקה לאל, מיקרו גידולי גידולים. זה גידולי גידולין, זה גידולי גידולין של, ה, של, ה, של הצדיק. היה בשנים, היה בשכון חב"ד, היה תקופה, לא יודע איפה הוא היום, היה אמריקאי אחד, אין רב על שוב, היה רב על שוב עם ילד, עם ילד. היה לבד, אין לו משפחה, ההיסטוריה הוא ממש, אני לא יודע איפה הוא היום, חזר. הוא שמע שיש, הוא שמע ברדיו, הפרסומת, שבשעה הזאת וזאת, ידבר... זה, מה אני מדבר על זה? זוך הצדיק, זוך הצדיק, נוטה פלקוי. וחלק חברו בגן עדן, נשאה פרושה, נוטל חלקה וחלק חברו בגינום. וחגיגה. זה ממש כתוב ממש מהפשט. זה ממש פשט. אז הוא הגיע יחד עם איזה ילד. הסתובב בה בית הכנסת ומשפחה בעד. היה ילד בודד, אבא ש... אבא גם היה חצי בשמיים. עוד שוב.
בזמן שאני הייתי מתפלל בשכון חב"ד שבת, נו, אז כמה זמן יש בזה? מתי הוא קם היום להצטרף? מתי? גם לפנים היום ישראל הייתי לך כבר בתור הסמל, כשנתפעלתי בשכון חב"ד זה היה. מי שמאוד קרב אותו, מי שהיה מאוד קרוב איתו, זה היה שי ובר, ידע אנגלית. הוא היה לוי. אבא היה לוי, אבל כשרצו לתת לבן לוי, אז זה היה במה שלא לתת. יש לי 12 מצות. בן כמה ילד? כשאני קראתי אותו, זה היה עוד לפני בר מצווה. אבל אחרי זה הוא נהיה בר מצווה. שהיה צריך לבוא גרש. אבל גרש. קיצר, הוא גרני גרש. הקודם, הוא שמע ברדיו שהולך איזה רבא לדבר, אפשר לשמוע אותו, זה היה שידור של פברינגר. אז הוא יצא מאוד לשמוע, הוא יצא עם שיר רדיו שלא יפיעו לו בבית, יצא מחוץ לעיר, הוא לא יודע להסביר, כשאני התחיל לשמוע את הרב, התחיל לבכות. כל הפברינגר בחר. ממש. הוא בכה, הוא בכה גם כשהרבן זה היה משהו שמימי ממש. לא, הוא היה לוי. כשרצו לתת את הבן לוי, זה מה של הבן לתת לוי. אתה יכול להבין מה... שהבן היה צריך לבוא גירוס. כן, נכון. לא, האבא, אבל האבא היה לי. אבל הבן לא היה... אז הוא התחיל לבכות, כך הוא מספר. הוא היה מאוד מאוד קרוב לשי ובר. היה בן בייס שם. איך קוראים ליהודי? אני יודע, אני יודע, מי שיכול לענות לי על זה, זה שי ובר. הקופונים, הוא שמע את הרבי מתוועד, הוא שמע את הרבי מתוועד, וזה פתח לו את הזה. הרס הכנאי. ממש. אחרי זה הוא בא לאישה, והוא אמר לה ש... רוצה... נפרדה דרכם. רוצה שהיא גם תחזור. אני לא יודע מה שכבר התגיירה, שכבר כך התגיירה. קופונים, היא לא רצתה, אבל היא שחררה אותו. אבל מה שהוא ביקש, כן ש... את הבן שהוא יקר. היה להם עוד איזה בת, אבל את הבן, זה היה חלוקה... אתה זוכר, אתה לא היית גם שמוכה, לא הייתם גם שמוכה בת. זה משאי ובר היה בן בארץ. אז הוא שמע את הרבן מתוועד, לא הבין כל כך, רק מה שתרגמו אחר כך באנגלית, וזה הפך אותו מקוצה לקוצה. כך הוא היה, איזה ידע קצת יידיש היה, ידלת אותו קצת. בשביל יש כנראה בבית דיברו יידיש, קצת יידיש הוא ידע לדבר. פקטור נגור, בריזנט. אם אני יודע מה, איפה הוא, מה אני עושה? אבל ישראל, כולם יכולים לזכור את המיקרופון בבקשה, כי לא שומעים את ההעברה של הרב, ורק לפתור את המיקרופון כשמדברים. זה לא מיקרופון, זה יכול להיות. את עושה רעש. עכשיו זה בסדר? נקווה, כולם צריכים לזכור את זה. רותי הירש והמספר הטלפון הזה גם כן. אז זה, האור הזו שעליהם מלמיילו מכנסת בליבו מרור את שוב המייסק טועים.
וכל המה שמתאויב מנו, אילודי מהאורס, הוא שמאיר המאורס הזרועים בסוד העליס כלל, ניקו גידולי גידולין, והאורס הוא באלם באסתר גודל כמו השמש, אמר לי כחוב מתחס לאורס. ולאיסי בתיקונים, המויש רבינו לו בשולם, שאחר הפטירוסף מספשט את הערוסף בכל כל דורה ודורה, לשישים ריבוי נשומס. כמו שמש המאיר מתחס לאורץ, לשישים ריבוי כוכבים. יש דבר כזה, הוא אומר, שזה מים החזל, זה שהכוכבים מאירים, שומעים? שמעת פעם דבר כזה? זה מים החזל. היי, זויה. גם תזויה, וגם רשי פסופים. הרבי מציין לזויה שהכוח שיש בכוחו ובלהעיר, זה מקבלים מהשמש, אבל הם לא באותו זמן מצאים. אבל מתחת הארץ, הכוח של השמש עובר דרך הקרקע, דרך ומגיע לכוכבים. כאילו מהצד השני, כאילו השמש עומדת בצד, כדור הארץ והכוכבים? לא, מתחת גם. אנחנו היום יודעים שיש הרבה דברים שהממושס לא מפריע לעבור. אז גם מה זה, איך הוא אומר? אפשר לראות, מה שכתוב בזויה. זו החלק ג' ויש גם רשי פסוחים. רשי פסוחים דף בייס ומדלת. כי ברמה עשרה לא קומש מלא. רשי פסוחים בייס ומדלת. ממש תפילס פסוחים. בייס ומדלת. ברמה עשרה לא קומש מלא. הרי במצעים לרשת, בואו. יש לך את זה? אני מצאת. רב סגל, הכוכבים יותר קרובים לשמש. נו, אז השמש מאיר על הכוכב. נכון, לא בעיה. הם כלי. היום לא רואים אותם. זה מצמצה. שקשים. מי מאיר? הירח. השמש מירה על הירח, הירח? לא, לא הבנתי, הרב אמר על האדמה, תחת לארץ. יש כאן איזה אולטרה, משהו שמעבירה להם, משהו שלא רואים את זה. כאילו, לא, כי כשיש ירח ריק, אז רואים אותם ברור, כלומר זה לא מהירח. מעניין, השם אמר לשם לירח, מעטי את עצמך. השם אמר לירח, מעטי את עצמך. היא לא מעטה, היא נעלמה. אין לה ירח פה. את זה שזה עובר דרך שם זה לא כתוב. היה כתוב ש... מפרשים ככה ברש. כנראה בזור זה כתוב מפורש כאן. נקסים, נקסים. ואי זויה, מה בשלו? גם כלכלו כנראה פורש ממש. אלה, אלה, חלק א', וקדם מציין. ואי זויה, חלק גימו. וזויה, חלק גימו, וזויה, חלק א'. אז זו השם, שם, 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 שם